שמי רותם מלכי, מורה למדעי המחשב ומתמטיקה בתוכנית העתודה המדעית-טכנולוגית, ואני מלמדת בכיף את תלמידי זין וח'. היום אנחנו ממשיכים את הדוגמאות שעשינו במצגת הקודמת, ונלמד את תנאים מורכבים. אם אתם זוכרים, סיימנו את השיעור הקודם בכך שלמדנו מהם תנאים, ועשינו מבוא קצר לתנאים מורכבים. ואנחנו היום נמשיך את הדוגמה ונעסוק במערכות, מערכות שלמות של אמת ושקר. ונלמד הרבה מדוגמאות, וגם יש לי הפתעה בשבילכם. יש שם כמה תוכניות קטנות בפייתון טרטל, הממשק הגרפי של פייתון. אז בהמשך לדוגמה שהייתה במצגת הקודמת, אתם נערים מתבגרים, ובוודאי ההורים נותנים לכם הרבה מה כדי לעודד את העצמאות. אז הנה, כבר אמרתם, הרבה מטלות, משטיפה עד איסוף האחים שלכם, ותמיד הם מתנים לכם את ביצוע המטלות. הם אומרים, תעשו את המטלות האלה והאלה, אתם תקבלו איזשהו צ'ופר, אוקיי? אז יש הורים שכן, יש הורים שלא, אבל אני מניחה שרוב ההורים קודם כל בודקים אם עשיתם שיעורי הבית, קודם כל בודקים אם אכלתם צהריים לפני שאכלתם את הגלידה. ואלה התנאים שאנחנו מציבים בחיים. זאת אומרת, אנחנו משתמשים בהרבה בנושא של תנאים ובדיקות. אז אוקיי, אז הנה, אם תסדרו את החדר, בחרתי, וגם תפנו מדיח, תוכלו לשחק במחשב. לעומת זאת, יש לי את האפשרות הבאה להקל עליכם קצת, למשל בתקופת המבחנים. אם תסדרו את החדר, או תפנו את המדיח, אז תוכלו לשחק במחשב. תסתכלו לרגע על ההבדלים בין המשפטים האלה, מפני שזה בדיוק נושא השיעור שלנו, מערכות וגם ומערכות או. אז בואו נתמקד במערכת וגם. אם סידרתם את החדר וזה אמת, ואם פיניתם מדיח וזה אמת, בבקשה, לכו שחקו. אם סידרתם את החדר וזה שקר, לא סידרתם את החדר למעשה, אבל פיניתם מדיח, אז בעצם לא ביצעתם את שתי המשימות. וביקשו שתבצעו גם את הראשונה וגם את השנייה. ולכן זו מערכת וגם. ורק אם נעשה את, אם באמת נמלא את שני התנאים האלה, והם יהיו אמת, אז נוכל לקבל את הפרס. במערכת או לעומת זאת, יש לי תנאי מספיק. אם סידרתם את החדר אמת ופיניתם את המדיח אמת, בבקשה, קבלו צלש. אבל אם לא עשיתם את אחת המשימות ואחת מהן היא שקר, עדיין אתם תקבלו את הפרס שלכם, אוקיי? זאת אומרת, יש לי תנאי מספיק. מה קורה במקרה שלא עושים אף משימה? אני לא רוצה להאמין שאתם עושים כאלה דברים, אבל אם לא עשיתם אף משימה, שקר ושקר, גם במערכת וגם. וגם במערכת או, לא תקבלו דבר. תציצו רגע קצת על השקופית הזו, תנסו לקלוט אותה, לקרוא אותה ולהבין, ככה כמה שניות כדי להמחיש ולראות את ההבדלים. תסדרו לכם את זה קצת במוח. נושא של תנאים מורכבים מופיע גם בהנדסת חשמל ובתחום הלוגיקה. ובדוגמאות הבאות אנחנו נבחן מעגל חשמלי. אז בואו נסתכל על המעגל החשמלי הזה. אם אתם יודעים, מעגל חשמלי למעשה פועל רק כשיש לי מעגל סגור. זאת אומרת, אם אני אזרים חשמל דרך מעגל פתוח, אני לא אגיע אל הנורה שלי, והיא לא תדלק לי. זאת אומרת, יש לי כאן מעגל חשמלי עם שני מפסקים, A ו-B, ויש לי נורה. אבל הנורה תדלק כאשר A ו-B סגורים. זאת אומרת, קיימים לי שני תנאים שהם הכרחיים. האם A סגור? שקר. האם B סגור? שקר. שקר וגם שקר יוצא שקר, ולכן לא אקבל את הפרס שלי. הנורה שלי לא תדלק. עכשיו יש לי מעגל נוסף. אם שמתם לב, אני קיביתי, סגרתי את מפסק A. אבל עדיין מפסק B פתוח. אני בודקת, אני שואלת שאלות. האם A סגור? אמת. האם B סגור? שקר. אמת וגם שקר
זה שקר. לא מקבלת את הדלקת הנורה, לא מקבלת את הפרס שלי. והנה המקרה שבו הנורה שלי נדלקת. מפסק A סגור, מפסק B סגור, והחשמל יכול לעבור. הוא עבור בחופשיות ולהדליק את הנורה שלי. אמת, וגם אמת, זה אמת. זאת אומרת, היו לי שני תנאים הכרחיים. אם true, אין true, סך הכל, הכל יוצא אמת. נסכם. זוהי מערכת וגם, ובאנגלית, end. נעבור למערכת אחרת, למערכת או. תסתכלו ותראו גם שיש כמה דברים שונים. יש לי כאן איזשהו קו שיוצר לי, מאפשר לי, אולי לא חיברתי כל כך טוב בסרטוט, אבל הקו הזה הוא קו רציף, הוא נוגע בשני קצוות המלבן. אוקיי? אולי בסרטוט לא רואים את זה כל כך, אבל זה אמור להיות מחובר. אז יש לי כאן את המפסק A ואת המפסק B שהוא פתוח, אבל עדיין חשמל יכול לעבור בגלל אותו קו ששמתי בין שני קצוות המלבן. ולכן זו מערכת O. כלומר, מספיק שתנאי אחד מתקיים וקיבלתי את הפרס. זאת אומרת, הנורה שלי נדלקת. הנה כאן הנורה שבסרטוט זה מחובר היטב, הקו האמצעי. האם A סגור? אמת. האם B סגור? שקר. אמת או שקר, עדיין ייתן לי אמת. וזה ההבדל בין תנאי מספיק לתנאי הכרחי. בואו נסכם. אם אמת או שקר, מערכת או מאפשרת לי שכל המערכת הזאת תהיה לי אמת. באנגלית אני קוראת למערכת הזו אור. בואו נסכם בטבלה ככה שתראו פריסה מדויקת. של כל התנאים, אני עוברת שלב שלב. אז בואו נתחיל. יש לי תנאי אחד, יש לי את האופרטור. אופרטור זה מפעיל, זה חילור, כפל חיבור, חיסור, end or, וגם שוויון. אז יש לי תנאי אחד, את הפעולת השוואה שלי, תנאי שתיים, ואת הפלט, וגם אם הנורה נדלקת או לא. אז תנאי אחד true, וגם true, הפלט יהיה true והנורה תדלק. נעבור לסעיף הבא בטבלה. True and false, אוקיי? ייתן לי false. False and false, גם כן ייתן לי false, הנורה שלי לא תדלק. True או true, ייתן לי true. True או false, ייתן לי true במערכת או. false או false, ייתן לי false, שקר, והנורה לא תדלק. החץ מסמל את כיוון הקריאה שלי. נסכם את החלק הזה, כי הוא חלק מורכב. אני מגיעה ולפתור איזושהי בעיה מורכבת, ויש לי בה כמה אילוצים. זאת אומרת, אם קריטריון אחד הוא אמת, וגם קריטריון שתיים הוא אמת, וגם קריטריון שלוש הוא אמת, תבצע משהו. אחרת, תבצע משהו אחר. אוקיי? אנחנו נראה כמה דוגמאות איך לבסס באמת את ההבנה של נושא של תנאים מורכבים. אוקיי. אז יש לי כאן דוגמה. ובואו תהיו איתי ותתרכזו. יש לי פה משתנים. מורנינג, בוקר, אמת. סקול, בית ספר שהצבתי בו אמת, וחופשה שהצבתי בה אמת, ושעה. מתי קמים בדרך כלל כדי להתארגן לבית הספר? בשעה 7. אז בואו נראה מה אני צריך לעשות היום. להישאר בבית, ללכת לבית הספר, לפי הקריטריונים, ואולי להמשיך לישון כי קמתי מוקדם מדי. אז ככה. עם מורנינג, במקום המילה מורנינג, אוקיי? אני כותבת אמת. אז בואו אני אפעיל כרגע ואני אכתוב על המסך. אני רוצה לכתוב על המסך, אוקיי? שנייה. מיד זה יפעל. אני רוצה ממש להראות לכם
מה כתוב במקום המשתנים, כדי שתוכלו להבין את הלוגיקה. אוקיי, מצליחים? מצוין, תודה רבה. אם בוקר, אם מורנינג, אוקיי? אז פה כתוב לי רגע. אני מנסה לכתוב. אמת. אני אשתמש, אתם יודעים, ב-T, רק באות T. בסדר? T, T ל-True. נסכם ככה. And, וגם, not vacation. אם vacation זה true, אז not vacation יהיה לי false. הנה אני כותבת פה את האות F. אוקיי? עכשיו שימו לב, true and false. אני אפילו לא צריכה לבדוק את התנאי הבא כדי להבין שכל הפסוק הזה, כל המשפט הזה למעשה יהיה לי false. אוקיי? ולכן אני אעבור ואבדוק if vacation, אם חופש. ואכן ב-vacation רשום לי true. ולכן אני אכתוב המשך לישון. אוקיי? בואו נמשיך. ונראה דוגמה נוספת. ואני מזכירה לכם לפני שאני ממשיכה, שלא אמת זה שקר, ולא שקר זה אמת. בואו נמשיך לדוגמה נוספת. הכנסתי ערכים אחרים לתוך המשתנים. מורנינג הוא אמת, בית ספר הוא אמת, חופשה שקר, זאת אומרת אנחנו נמצאים בזמן שלומדים, ושבע בבוקר. אז במקום מורנינג אני רושמת true, not vacation, אז vacation היה false, ולכן עכשיו הוא true, אין חופש. והשעה שבע, וכן היא שבע, כמו שאתם יכולים לראות כאן. אוקיי? הנה אני רושבת גם true. אמת, אמת, אמת. וואי, איזה כיף. טוב, לי זה כיף, כי אתם צריכים לבוא ללמוד אצלי. wake up. התעוררו, התעוררו וקומו. נמשיך לשקף הבא. אותה דוגמה, אבל הפעם בחרתי ערכים אחרים. אוקיי? אז בואו נסתכל. אמת, בוקר, בית ספר. אמת, חופשה, אמת, שעה, שש, קמתי מוקדם מדי. קורה לכם? אז ככה, מורנינג נשאר לי true. Not vacation, not true, false. אוקיי? אני אפילו לא צריכה להמשיך, אני אמשיך רק בשביל הדוגמה. Hour, שעה, שווה, שבע, false. נכשלתי בשני קריטריונים של בדיקה. לכן אני כותבת false בסך הכל. אני אבדוק את vacation ואני אכתוב keep sleeping. אוקיי, שנייה. אני רוצה להמשיך הלאה. יש לי כאן הודעת שגיאה. תודה. יופי. אוקיי, אז הנכשל, ועכשיו בעצם אני בודקת את vacation ו... ממשיכה לישון. אז למעשה מה שתרגלנו היום אלה תנאים מורכבים. אני ממליצה לכם מאוד לתרגל את התנאים המורכבים, כי שוב, יש כאן איזשהו עניין של לוגיקה, יש כאן עניין של הבנה מורכבת שצריך לתרגל אותה. אז אל תוותרו לעצמכם, ייכנסו, תבחנו את עצמכם ותתרגלו. תבדקו את ההבנה כדי שנמשיך הלאה, יהיה לנו על מה לבסס את הדברים. אני רוצה לשתף אתכם ולספר לכם שבכיתה, ככה בכיתה ח', גם אני לפני 20 ומשהו שנה, אפילו יותר, התחלתי לקודד. קודדתי בשפה שאתם כבר ככה קצת לא מכירים אותה. ובאמת נתקלתי בקשיים, זאת אומרת, זו הייתה התחלה, אני בעיקר התעסקתי, יש לי מחשב בבית מגיל 6, בעיקר התעסקתי בגרפיקה, אהבתי מאוד לסרטט, לצייר, באפשרויות המוגבלות שהיו פעם. והייתה לי מורה למדעי המחשב מקסימה, ולימדו אותנו מדעי המחשב, ולא כל כך התחברתי. ובאמת לא בחרתי ללמוד את זה, בחרתי ללמוד כימיה ופיזיקה.
בהמשך, בתיכון. והתוודעתי לה, והתאהבתי בנושא של מדעי המחשב דווקא בטכניון, כשלמדתי הוראה, הוראת מדעי המחשב בטכניון. באמת עטפו אותנו ולימדו אותנו, והתחברתי מחדש והתאהבתי בתכנות. אז אני רוצה להגיד לכם שגם אם עכשיו קצת קשה לכם, תתעודדו, אתם תתפתחו, אתם תתקדמו. מה שמאוד חשוב, מה שלא עשיתי בחטיבה, זה לא תרגלתי. מה שהיה לי קל, עשיתי, ומה שלא, לא התאמצתי. ובטכניון הבנתי שצריך להתאמץ, חשוב להתאמץ, כי אחר כך נהנים הרבה יותר מאוד, הרבה יותר מהפירות ומהדרך. אז אני מוציאה לכם להוציא את הטלפון ולסרוק את ה-QR ולתרגל. אני נותנת לכם הקדמה, לפני ההפסקה, נותנת לכם הקדמה, ככה שתחשבו עליה במהלך ההפסקה, לגבי אבן יער ומספריים. אז יצא לכם לשחק אבן יער ומספריים, משחק מקסים ונהדר. תמיד שיש ויכוחים בין הילדים שלי, הם משחקים, מאחד יוצא מה, ובאמת הזוכה מקבל באמת את התור שלו במחשב או מה שהוא רצה. אז מה קורה במשחק אבן נייר ומספריים? אז יש לנו פה את איתי ושירה שמשחקים את המשחק, ובמשחק הזה, איך שאני שיחקתי אותו כשהייתי ילדה, אולי אתם משחקים אחרת, אם יש לי אבן ומספריים, אוקיי? אז האבן שוברת את המספריים. ואם יש לי נייר ואבן, אז האבן, הנייר מנצח, הנייר עוטף את האבן. ואם מישהו יציג מספריים ונייר, אז מספריים גוזרים את הנייר. עכשיו, מה קורה כשיש מצב ש... אוקיי? כשיש לי את אותו ערך, שני ניירות, שני אבנים, או כמובן מספריים, אז יש לי מצב של טקו בין ילדים. עכשיו, נניח שאני רוצה אבל לעשות גם סבבים, אני מתחילה לעורר לכם ככה את המוח לחשיבה, אני מתחילה להסביר לכם. אני עשיתי סבב אחד של אבן יער ומספריים, מה קורה אם אני רוצה לבדוק מה קורה משלושה, או מה יוצא מחמישה, או 10 משחקים, ולספור את הניקוד שם גם כן בנוסף. הנה, נכנסנו שוב לנושא הזה של מונה. אוקיי? אז בואו נעשה ככה תראו את המשחק שתכנתתי עבורכם, אז בואו נריץ אותו, ואז אנחנו נצא להפסקה. We'll be right back.
מקווה שהספקתם לתרגל. אני ממשיכה ומציגה לכם סרטון שהכנתי לכם בפייתון טרטל, השפה הגרפית של פייתון. עוד לא למדנו את זה. אני רק מריצה לכם שתראו את המשחק אבן יר ומספריים, באמת במשחק. תראו את העתיד. אז בואו נריץ אותו. אני מריצה, אני כותבת את זה באותו אורך, כן? אני יכולה לכתוב את זה באותו אורך שתרגלתם בו עד עכשיו. אז שימו לב, יש לי פה לחיצה על המסך, ויש לי פה ידיים, ובכל הקלקה אני עושה סבב של משחקים. המחשב בוחר לי באופן אקראי, אוקיי? את הסימונים. בבקשה. שחקן שני ניצח, ואני גם כותבת את הניקוד של כל שחקן, תקו לא נספר לי כמובן. אוקיי? שימו לב. אז אני יכולה לייצר משחקים נפלאים באמצעות קוד. עכשיו אתם, באמת הוכחתי לכם את זה, אז אנחנו נמשיך הלאה, ובאמת נעבור שלב שלב. אז ככה, אז נלמד, אנחנו ממשיכים ללמוד על תנאים מורכבים, זה הנושא שלנו היום, ואנחנו מתמקדים במקרה פרטי, במשחק אבן, נייר ומספריים. אז יש לנו נייר, מספריים ואבן, וכמו שהראיתי לכם קודם, נייר מנצח אבן. אבן מנצחת מספריים, מספריים מנצחים נייר. וכאן יש לי את הקוד שלי. אז בואו נראה מה קורה עם איתי ושירה. אם הערך של איתי ושירה הוא זהה, אני רושמת תיקו. אחרת אני בודקת, אוקיי, מה יש לאיתי ומה יש לשירה. ויש לי כאן סדרה של בדיקות. אני בודקת רוק, R, רוק, אבן, C, סיזרס, מספריים, P, פייפר. אז רוק מול סיזרס, מי מנצח? ולאחר מכן אני בודקת רוק מול פייפר, מי מנצח? ואני ממשיכה בבדיקות שלי, בואו תסתכלו כרגע בקוד, אתם תוכלו גם להריץ אותו ולקבל את הקוד. ועכשיו אני הסתכלתי קצת על הקוד, ואז אני אמרתי שנייה. קודם כל השתמשתי בו בתנאים מורכבים, אוקיי? אבל אני יכולתי גם לעשות את זה בדרך קצת אחרת, שונה. לאגוד את כל הניצחונות של שירה, ולאגוד את כל הניצחונות של איתי בנפרד. אולי טיפה לקצר את הקוד שלי, את הנראות שלו. שוב, אפשר לתכנת במספר דרכים, יש כמה אפשרויות, יש כמה, אפשר גם היה לכתוב את המילה רוק במלואה, אפשר היה לבחור שמות של משתנים אחרים. בואו נתקדם ונראה דוגמה נוספת. אז למשל בדוגמה הזו, אוקיי? אני בדקתי את הניצחונות של איתי, מתי איתי מנצח, ושימו לב, והשתמשתי ככה, אם רוק וסיזרס, אוקיי? אני בודקת רוק וסיזרס, או יש שוויון בין, יש בדיקה בין פייפר לרוק, או בדיקה בין מספריים לנייר. זאת אומרת, אם אחד מהמקרים האלה מתרחש, אוקיי? אחד המבנים האלה מתרחש, אז איתי ניצח. זאת אומרת, אני לא יכולה לנצח גם וגם וגם וגם. מספיק שאחד מהם מתרחש, לאיתי יש את הניקוד. אוקיי? ואותו דבר אני בודקת גם עם שירה. בסדר? או שמקבץ אחד של ניצחונות מתרחש, או מקבץ שני, או מקבץ שלישי. אחרת, במידה וגם שירה וגם איתי לא ניצחו, יצא תיקו. עכשיו השאלה, איך אני ממשיכה לשפר את המשחק שלי? אתם זוכרים את התכנן, בצע, בדוק, שפר? אז בשלב התכנון, באמת, אפילו פיזית, שיחקנו את המשחק, עשינו איזושהי הדגמה. אחר כך חשבנו איך יקראו למשתנים. אחר כך בדקנו איך נעשה את ההשוות, ועשינו אפילו סכמה במצגת שלנו. אחר כך תכנתנו ובדקנו פרט מי מנצח. אחר כך פירקנו לשני תחומים, מתי שירה מנצחת, מתי איתי מנצח. ועכשיו, זה עבור משחק אחד. מה קורה כשאני רוצה לעשות אוסף של משחקים? כשאני רוצה לייצר
בדיקה אחרי בדיקה אחרי בדיקה. אני מקווה שאתם מבינים לאן אני מגיעה ולאן אני חותרת. זה לא עצירה, זה לא הפסקה. אני מבקשת שתוציאו את הטלפון. אני חולקת איתכם, במדעי המחשב חולקים. אז אני חולקת איתכם את הקוד של, של המשחק. יש בתיקייה שאליה מקושר הקוד הזה גם קוד באלגוריתם, באלגוריתם בלבד, ללא משחק. אוקיי? יש כאן כמה שתוכלו לבחון ולבדוק מה שמתאים לכם. אתם תוכלו גם להריץ את המשחק. אני ממליצה לכם להיכנס לתיקייה. בתיקייה אתם תראו קבצי פייתון ובנוסף תמונות. התמונות חייבות להיות סמוכות לקוד ההרצה שלי באותה תיקייה. ככה תכנתתי את זה לפשטות. תורידו את התיקייה למחשב שלכם, תיכנסו לקובץ, לחצן ימני, תפתחו את הקוד ותריצו ותראו מה קורה. אני מקווה שיהיה לכם נחמד ותשתעשעו. בקוד אני השתמשתי באקראיות. המחשב בחר באופן אקראי את הסימונים של הידיים. אתם יכולים לקלוט קלט מן המשתמש, למשל לשפר את התוכנית, לקלוט קלט מן המשתמש, והמחשב יוכל להגריל, כמו שעשינו עם משחק הניחושים, אוקיי? ולעשות את הבדיקה ואת ההשוואה. הנה עוד רעיון לשיפור. נמשיך. אני ממשיכה לשאלה דוגמה נוספת, והשאלה הזו היא מפעל החרוזים. השאלה הזאת נלקחה מהשתלמות שעשו מורה מדעי המחשב, והם לקחו והרימירו שאלות מבחינות הבגרות לשאלות שמותאמות לחטיבה. אז במפעל שלי, יש לי מפעל תכשיטים, ואם אנחנו מרכיבים במפעל הזה שרשרות של חרוזים בשלושה צבעים, אדום, צהוב וירוק. אבל יש תנאי, במפעל הזה מוצאים רק שרשרות אחידות. התנאי הוא כזה, חייב להיות לי חרוז אחד מכל צבע, לפחות חרוז אחד מכל צבע, וחייבים להיות לי אותם כמויות של צבעים. זאת אומרת, יש לי מספר שווה של חרוזים מכל אחד מהצבעים. אני אתן לכם כמה שניות להסתכל ולקרוא. מה המטרה שלנו? פה אתם כבר רואים שאלה רצינית, פונה אליכם, פתחו אלגוריתם. האלגוריתם יקלוט את השרשרות שמיוצרות במפעל מסוים כל יום. זאת אומרת, את כמות השרשראות. עבור כל שרשרת יש לקלוט את מספר החרוזים, וחרוז אחרי חרוז, ואז לעשות איזושהי בדיקה. אוקיי? אנחנו נעשה רק חלק מהתוכנית שקשור לנושא של תנאים מורכבים. ואת החלק הבא אנחנו נעשה במצגות אחרות שידונו בנושא סוד. אני אגלה לכם בהמשך. נושא אחר. אז בואו נראה בצורה של סכמה, בציור, מתי יש לי שרשרת אחידה ומתי יש לי שרשרת לא אחידה. השרשרת אחידה, אז בואו נסתכל בשרשרת הראשונה. יש לי חרוז אחד מכל צבע? כן. יש לי שני חרוזים מאותו, מכל סוג יש לי שני חרוזים? כן. ומה זה שרשרת לא אחידה? אין לי למשל צהוב בשרשרת השנייה. ובואו נסתכל בשרשרת האחרונה. גם אם החרוזים קצת תפסו מקום שונה, אבל יש לי גם כן נציג מכל צבע ואותה כמות של חרוזים מהצבעים השונים. בשלב התכנון, הבנו פחות או יותר מה זה שרשרת אחידה, מה זו שרשרת פגומה ספציפית במפעל שלנו. עכשיו אנחנו צריכים להבין איזה משתנים, איזה שאלות אנחנו צריכים לשאול, מה אנחנו נאפס, מה אנחנו נשווה, מה יוצא כפלט, אוקיי? בשלב התכנון. אז בואו נראה. אז אנחנו שוב בשלב התכנון, אלה ערוכים נמנה, אנחנו נמנה את כמות החרוזים מכל צבע, אם אתם זוכרים, משתנים, מונה, אז הנה אנחנו נשתמש בזה עכשיו. אלה ערכים עלינו לשמור, כמות החרוזים מכל צבע בכל שרשרת. מה נאפס? בהתחלה אנחנו נאפס את כל הערכים כדי שלא יהיה לנו ערכים שלא רצינו שיהיו שם קודם. מה אנחנו נשווה? קודם כל אנחנו נעשה בדיקה אם יש לנו נציג אחד מכל צבע.
ואחר כך אנחנו נוודא שמספרי החרוזים זהה. מה נקלוט? ערכים התחלתיים של חרוזים מכל סוג, מה נציג כפלט, השרשרת אחידה או לא אחידה. זו התוכנית שלי. בבקשה, אז הנה יש לנו פה החלק הראשון של התוכנית. יש לי כאן count red, ספור אדומים, ספור ירוקים, ספור צהובים, ותספור כמה אחידים, אוקיי, וכמה אינם אחידים. אני מאפסת את הכל, שוב, כדי שלא יהיה לי מידע שגוי, שלא פתאום יופיע לי איזשהו ערך שלא רציתי שיהיה שם, ואז אני אפספס ואתאה, ואזרוק מחרוזות שרשראות טובות לפח. אז עכשיו אנחנו באמת לראשונה רואים תנאי שלאחריו אני עושה איזושהי ספירה. אז אני מזכירה לכם, כשאני אומרת count red זה המשתנה שווה ל-count red פלוס 1, אני קודם כל מבצעת את החלק הימני, בהתחלה count red היה 0, ולכן בפעם הראשונה אני מוסיפה 1, וערכו של count red יהיה 1. אז אוקיי, אם צבע החרוז bead color, אם צבע החרוז הוא אדום, תקדם את מוני האדומים שלי ביחידה אחת. אם צבע החרוז שלי, bead color, הוא ירוק, תקדם את כמות החרוזים הירוקים ביחידה אחת. ואם צבע החרוז שלי הוא צבע צהוב, תקדם את כמות החרוזים שלי ביחידה אחת. זאת אומרת, יש לי כאן מונים. אני מפרקת את התנאים ואת הבדיקות שלי בנפרד כדי להקל על ההבנה. אני בודקת אם count red גדול מ-0 כדי לוודא שיש לי נציגות אחת מכל צבע. אני מוודא גם כן עבור הירוקים וגם עבור הצהובים. ולאחר מכן אני צריך לבדוק, אוקיי, שמספר האדומים שווה למספר הצהובים. מספר האדומים שווה למספר הירוקים, ומספר הצהובים שווה למספר הירוקים. וככה למעשה אני כללתי ובדקתי את כל השוויונות האפשריים בין החרוזים. עכשיו השאלה היא אם זו מערכת או מערכת וגם. מכיוון צריכה להיות נציגות לכל צבע, אז גם count red, גם count green וגם count yellow צריכים להיות גדולים מ-0. ומכיוון שצריך להיות שוויון בין החרוזים בצבעים השונים, גם כל אחד מהתנאים בהמשך הוא במערכת וגם. כל התנאים שלי צריכים להתקיים. נחבר הכל ביחד. אז הנה, יש לי כאן את count red, count green, yellow וכולי שהפסתי, ואני עושה את הבדיקה ואני בודקת באמת את השוויון בין הצבעים, ושוב אני גם מונה כאן בcount okay את כמות השרשראות התקינות שלי, כדי שאחר כך אני אוכל להדפיס הדפסה עתידית. ואני מונה גם את כמות השרשרות הפגומות שלי. יש כמה דברים שלא התייחסנו להם כרגע, מכיוון שחסר לנו ידע. אוקיי? עוד לא הסברתי לכם על איזשהו מנגנון מאוד מאוד מעניין וחשוב, אבל אני ככה אגיע אליו עוד כמה שקופיות, או אפילו בשקופית הבאה, בואו נראה. מניתי את החרוזים שלי, עשיתי את הבדיקות שלי, אני יודעת מה פגום, אני יודעת מה אחיד, אבל בדקתי את זה עבור חרוז אחד, אוקיי? אני צריכה לבדוק את זה עבור כמה חרוזים. יכול להיות שאני אפילו לא יודעת מראש את כמות החרוזים. במקרה של השאלה שלנו ביקשתי לדעת מראש את כמות החרוזים. במקרה של השאלה שלנו גם ביקשתי לדעת מראש את כמות השרשראות. אז לא רק שאני צריכה להריץ עבור כל חרוז ולבצע עבור כל חרוז את הבדיקות, אני צריכה גם לבדוק עבור כמה שרשראות. עכשיו אני אסביר לכם משהו שאולי לא ידעתם עליי. אני נספרתי לכם שאני למדתי מאורת מדעי המחשב בטכניון, אבל גם עסקתי בהנדסת איכות, בבקרת איכות, בחברת תוכנה. ושם גם למדתי את הנושא הזה בטכניון,
ושם הסבירו לי משהו מאוד מאוד חשוב. כל פעם שאני זורקת משהו לפח, פגום לפח, ואנחנו עוסקים פה בפגומים, אני בעצם זרקתי כסף לפח, אז אני חייבת לוודא ולדייק את האלגוריתמים שלי. אם מנהל מגיע ומקבל איזשהו דוח שבו הוא רואה את כמות הפגומים ואת כמות התקינים, הוא יודע בעצם כמה אפקטיבית העבודה במפעל שלו. ואם יש איזושהי תקלה במפעל, okay, ידע זה כוח, אם הוא יודע שיש תקלה במפעל, הוא יכול להגיע ולתקן אותה, לבדוק איפה צוואר הבקבוק, לבדוק מה צריך לתקן, מה צריך לשנות, אולי קורה משהו בהחלפת המשמרות, אולי בעצם התוכנה שכתבנו לא מדייקת מספיק או לא בודקת מספיק דברים. אוקיי? Okay? ולכן מאוד מאוד חשוב להכניס אוטומציה, תכנות אוטומטי למפעלים. זה מונע בעצם את ההפסד של כסף, אוקיי? הרי אני קונה משהו כדי לייצר משהו טוב שאנשים יקנו וייהנו ממנו. אני חוזרת שוב. אני מחפשת עכשיו דרך, מנגנון כלשהו, שיעזור לי לא לעשות בדיקות עבור חרוז אחד, לבצע עבור כמה חרוזים ואפילו עבור כמה שרשראות. את הדבר הזה אנחנו נעשה באמצעות מנגנון שנקרא לולאה. לולאה היא מנגנון שמאפשר לי חזרתיות. אני יכולה לחזור שוב ושוב, והיא מפוצלת לכמה סוגים. יש לי לולאה שבה אני יודעת את הכמות, ארצות, הסבבים, ואני יודעת אותם מראש. ויש לי לולאה שבה אני לא יודעת את כמות הסבבים מראש, ואני זקוקה לאיזשהו תנאי עצירה. התלמידים שלי מאוד מאוד אוהבים לולאות, והתרגיל הראשון שהם עושים, בטח אתם כבר הבנתם, זה איך להריץ לולאה שלא תסתיים לעולם. ואחר כך אני רואה כמה מסכים שחורים במעבדת מחשבים שלי, ואני מבינה שהם ניסו להריץ לולאה שהיא אינסופית. אוקיי? ברגע שאני מריצה איזושהי לולאה אינסופית, אני למעשה ממשיכה לבצע אוסף של פקודות אינסוף פעמים בסבב ושוב פעם מבצעת ושוב פעם מבצעת. אז ללולאה במדעי המחשב חשוב מאוד שיהיה גם איזשהו תנאי עצירה. בואו נסכם. למדנו היום על תנאים מורכבים. הם מאפשרים לנו להתייחס לאילוצים רבים לעומת אילוץ יחיד. ראינו מערכות וגם, שבהם התנאי לביצוע ההוראה הוא שכל התשובות של כל התנאים הן אמת. ויש מערכות או, שבהם התנאי לביצוע הוא מספיק. מספיק שהוראה אחת היא אמת. גם כאן יש כל מיני קיצורי דרך לתנאים מורכבים. והנה אתם רואים, יש לי כאן את המשתנים A, B ו-C, והכנסתי בהם ערכים. ואני בודקת כאן באיף שלי מספר תנאים, עם A גדול מ-B וגם C גדול מ-A. אם התנאי המורכב הזה הוא אמת, תדפיס למסך, אוקיי? אותו דבר במערכת ה-O. אם אחד מהתנאים, A גדול מ-B או A גדול מ-C, הוא אמת, גם תדפיס למסך. תציצו קצת בדוגמאות האלה, הן מקצרות את הקוד, אני לא בטוחה שהן משפרות את הקריאות, אבל בשפת פייתון נהוג כמעט לכתוב את הכל בשורה אחת, זה ממש משהו שמאפיין אותה, זה ייחודי לשפה הזאת וזה מקסים בעיניי. אז הגענו כבר לנושאים מאוד מאוד מורכבים. אני מאוד ממליצה לכם להיכנס להסמכה, לעשות בחן את עצמך ולבדוק את עצמכם ולבדוק את ההבנה שלכם. ככל שנכנסים יותר לעומק ולומדים דברים קצת יותר מורכבים, נכנסים אולי קצת לאיזשהו לחץ. אז להירגע, לבצע ולעשות, לא לפחד, תנסו, אני בטוחה שתצליחו, אני מאמינה בכם. ואל תשכחו, תמשיכו לקודד בכיף. במדעי המחשב עם הקריאה והכתיבה של המאה ה-21.